שוב אנחנו נפגשים במקות... מההתחלה. קאט. שוב אנחנו נפגשים במקום הקדוש הזה כאן במעלה אדומים. היום אני רוצה להתחיל ולפתוח את השיעור בהודעה ששבוע הבא לא יתקיים השיעור, כיוון שזה זמן שמחתנו, יום העצמאות, וכמובן שאנחנו הולכים מעיר לעיר, מעיירה לעיירה ומכפר לכפר, לעשות נפשות ללימוד התורה, וברוך השם אנחנו רואים את היכלות התורה קדושים, ואנשים מתדבקים על דלתות בתי בית המדרש, לשמוע דברי אלוקים חיים, ולכן השבוע הבא לא יתקיים השיעור, גם בשבוע, בעוד שבועיים ועוד שלוש לא יתקיים השיעור, כיוון שאני מעוטד לטוס ללוס אנג'לס וגם למיאמי פלורידה, כדי להרביץ תורה גם לאחינו שבגולה, ולכן השיעור הבא יתקיים בעוד ארבעה שבועות, שאז אני אזכה לראות את כל הפרצופים שלכם שוב כאן ולחבוש ביחד אתכם בצוותא את ספסלי בית המדרש. היום אנחנו רוצים לגעת באחד מהמשניות בפרקי אבות, אני חושב שזה משהו שכל אחד שמח ללמוד, קצת הנהגות, קצת השקפות, קצת דרך ארץ, על דברי רבותינו, התנאים והאמוראים, שהם אלה שלימדו אותנו, תנאים זה כמובן חמישה הפרקים הראשונים, אבל גם הברייתות בסוף, פרק שישי, יש שם גם כן חכמים, שמלמדים אותנו קצת דרכים, דרכי אבותינו הראשונים. אבות פרק א' משנה ו' שקרינו אותה בשבת, יהושע בן פרחיה אומר, עשה לך רב וקנה לך חבר, והווה דן את כל האדם לקו זכות. אז לפני שניכנס לעומק המשנה ולנסות להבין קצת מה פירוש הדברים, מה זה עשה לך רב? תמצא רב, מה זה עשה? אתה עושה את הרב? אז מה זה קנה לך חבר? תמצא חבר, מה זה קנה? הלשון כל כך אומרת דרשני, וגם הווה דן את כל האדם לקו זכות, מה זה קשור לדברים שהוא אמר לפני כן? כמובן צריך להבין קצת ולנתח את המשנה עד כמה שידנו הקהה משגת, אבל קודם כל קצת על בעל המשנה, רבי יהושע בן פרחיה. רבי יהושע בן פרחיה היה מרבותינו הראשונים, התנאים הראשונים. זה היה עוד בזמן שבית המקדש עמד על טילו, וכבר הזכרתי בשיעורים האחרונים את תקופת הזוגות. זה היה הרבה לפני התנאים הרגילים, אלא אתה רואה שאפילו לא קוראים אותו רבי יהושע בן פרחיה, אלא סתם יהושע בן פרחיה. ולכאורה, איפה התואר? מה קרה לתואר? וכבר הזכרנו את הגמרא בסוכה כ"ח עמוד א', שהגמרא אומרת שמה שהראשונים היו כל כך גדולים שהתואר רבי לא מספיק להם. לא מרן ולא רבן, השם שלהם בלבד. רק משה רבנו רצו כדי, משום כבודו, נתנו לו את התואר, וגם השם שלו קודם לתואר. משה רבנו, ולא אומרים רבנו משה, אלא קודם כל משה רבנו גדול משמו, מרבן שמו, השם שלו יותר גדול מאשר התואר, ולכן אתה רואה שכל פרקי אבות, הפרק הראשון לא מוזכר בכלל תארים, אין רבי, אין שם שמעון הצדיק, אתה לא אומר רבי שמעון הצדיק, ניתאי הארבלי, אתה לא אומר רבי ניתאי הארבלי, אם אתה תכניס אותו למסגרת של תואר, אתה ממעט את הכבוד שלו. אז יש לנו חמישה זוגות, זה הזוגות הראשונים, רבי יוסי איש צרדה ורבי יוסי איש ירושלים, אלה הראשונים. אחר כך היה לנו יהודה בן תבאי ושמעון בן שטח, אחרי זה ניתאי הארבלי ויהושע בן פרחיה, שמעיה ואבטליון, הלל ושמאי. אלה החמישה. הלל נהג נשיאותו מול הבית 100 שנה קודם החורבן, ככה אומרת הגמרא בדף ט"ו במסכת שבת, אנחנו ניגע בזה בהמשך. וממילא אם הלל היה לפני חורבן הבית 100 שנה, ואתה מדבר איתי על יהושע בן פרחיה שהיה שלוש דורות לפני הלל, אז תבין בציר הזמן איפה אתה עומד, מי זה הגדול הזה שהוא דובר את המשנה. מעניין שלא פחות ולא יותר יהושע בן פרחיה היה הרב של ישו. לא פחות ולא יותר. ישו לפני שיצא לתרבות רעה, אותו אחד היה בתקופת התנאים, הוא לא היה תנה, אס מלהזכיר, אפר לפומי, הוא ראיתי איזה מישהו כתב שהוא היה תנה, ויצא לתרבות רעה, חס ושלום, זה שטות גמורה, הוא לא היה תנה, הוא חי בתקופת התנאים. למה בתקופת התנאים לא היו עמי הארץ? מן הסתם היו עמי הארץ תמיד, אבל אי אפשר להגיד שהוא היה תנה, ישו, הוא כן... פעם עשו באוניברסיטת ייל בארצות הברית, סקר בין התלמידים שיכתבו, כל תלמיד יכתוב מי הם 10 אנשים ששינו את פני ההיסטוריה.
מה שמעניין ומפתיע, שהרשימות לא תמיד היו באופן קורלצי, לא תמיד הרשימות התאימו, כי כל אחד היה לו את העשרה שמות שהוא חשב ששינו את ההיסטוריה, אבל הצד השווה בכל הרשימות של כל התלמידים והסטודנטים שם היה, שהם הביאו מתוך 10 בין 7-9 יהודים. אם זה היה איינשטיין, ואם זה היה, אני יודע מה, משה רבנו הזכירו אותו, חלק הזכירו גם את ישו, שגם הוא היה יהודי, אחד מהם. אז אתה רואה שיש הרבה יהודים ששינו את פני ההיסטוריה, אני כבר לא מדבר על המספר סטטיסטי של יהודים שזכו בפרס נובל, דיברנו גם על הסוגיה הזאת בהזדמנויות אחרות, כמה ביחס לאחוזים של היהודים בעולם, היחס שהם הביאו פרסי נובל הוא הרבה יותר עצום סטטיסטי, סטטיסטית מכל אומה אחרת שהצליחה לגרוף פרסים. אבל על כל פנים, אחד מהאנשים ששינה את ההיסטוריה, אני הייתי אומר לרעה, זה כמובן ישוע הנוצרי. הוא היה תלמיד של יהושע בן פרחיה. הגמרא אומרת סוטה בדף מ"ז, סנהדרין ק"ז עמוד ב', תנו רבנן, לעולם תהיה שמאל דוחה וימין מקרבת. אדם לא יכול לעבוד רק עם יד ימין לקרב. אם אתה תעבוד רק עם יד ימין, אתה לא תאמין לכישלונות שלך. גם שעבדת קשה בצד ימין. ואתה גם לא יכול לעבוד רק בצד שמאל, אתה לא תאמין לכישלונות שלך. לבוא לתת לילד שפחה, תתפלל, לבוא לתת לאישה מוסר, תדליק כנרות, לתת לה תחסית את הראש, לא יעזור עמידת הדין הזאת. מצד שני, גם מוצי קוצי, כל הזמן רק לתת להם מתוקים וממתקים ובסדר, הכל בסדר, ומידת הרחמים, זה גם לא יועיל. אברהם אבינו קירב רק עם מידת החסד, יצחק קירב רק עם מידת הגבורה, עד שבא יעקב אבינו בחיר האבות והבין שצריך להשתמש בשתי ידיים, זה לא עסק לעבוד רק עם יד אחד, שמאל דוחה ימין מקרבת, מעניין שהם לא אמרו לעולם תהיה ימין מקרבת ואז השמאל דוחה, כי יצר האדם מטבעו הוא רע. לב, יצר לב האדם רע מנעוריו, וכדי לבסט אותו מדרך רעה לדרך טובה, קודם כל שמאל דוחה. אבל מיד אחרי שהשמאל דוחה, צריכה לבוא גם ימין מקרבת. צריך לעשות הכל במינון, בחוכמה, בהבנה, בשיקול. גם השמאל דוחה, לפעמים השמאל הייתה כל כך דוחה, שהיא שברה את הילד, לא יעזור כבר כל ימין מקרבת שבעולם. אין, זה מה שנקרא הניתוח הצליח והחולה מת. זה לא יעזור, אלא צריך לדעת מתי שמאל דוחה ולדעת מתי ימין מקרבת, אבל לא בכדי הם פתחו עם שמאל דוחה, כיוון שהאדם מהטבע שלו הוא חיית פרא שרדופה ולאותה אחרי תאוותיה. אדם מאוד אוהב לאכול ולישון ולבעול ולעשות דברים שלא תמיד הם ברוח התורה ורוח חכמים, ולכן לא היה ברירה אלא קודם כל שמאל דוחה. תראו את כל משנה תורה, ספר דברים, בית חנן, עקב, ראה, שופטים, כי תבוא, כי תצוב, כי תצא, ניצבים, ואליך האזינו וזאת הברכה. בכל הספר הזה משה רבנו משתמש בשמאל דוחה ונותן להם הרבה מאוד תוכחות, בפרש בפרשת עקב וראה, ממרים הייתם יום השם, עם השם אלוקיכם מיום דעתי אתכם, ובתברה ובמסע ובקברות התאווה, ככה הוא צועק עליהם כאלה מוסר, מוסר חזק, כי שמאל דוחה זה חלק מעבודת השם, צריך לדעת את זה. רק היום, כיוון שהדור הוא קצת יותר חלש, וצריך לדעת איך להתעסק איתו, אז צריך לדעת איך עושים את השמאל דוחה, זה כמובן הנהגה שהיא מוכרחה כאן, אבל גם שיהיה ימין מקרבת, לדעת איך לעשות את הימין מקרבת, כי לפעמים הימין מקרבת, אם לא עשתה בחוכמה, היא הורסת גם את השמאל דוחה שעשית. אז מה עשית בזה? צריך כל כך הרבה יישוב הדעת, איך נדע כמה, מתי, באיזה אופן, כשאדם לומד תורה הוא מקבל סייעתא דשמיא בחיים. סייעתא דשמיא בחינוך הילדים, סייעתא דשמיא בשלום בית, סייעתא דשמיא עם העובדים שלו, עם הבוס שלו, רוח השם נחה עליו, כמו שכותב הזוהר מקץ, קצ"ק זין עמוד ב', וממילא יש לו סייעתא דשמיא לדעת מתי ואיך, כמו שכתוב אצל אברהם אבינו, שתי כליותיו היו לו יועצות. מי יעץ לאברהם אבינו שיש בירה לבורא, כמו שכותב הרמב״ם בהלכות עבודה זרה בפרק א' הלכה ג', איתן זה היה משוטט בדעתו. איתן זה אברהם אבינו, מזמור לאיתן האזרחי, היה משוטט בדעתו איך אפשר לבירה בלא בורא.
יש מציאות לגלגל בלא מגלגל, יש מציאות לחומר בלא יוצר, אין דברים כאלה. והמדרש שואל, מי נתן לילד הזה חוכמה? הוא היה בן 3, אברהם אבינו, בשעה שהכיר את בוראו. הגמרא אומרת, שתי כליותיו יעצו לו. וגם אנחנו רוצים שהכליות שלנו ייעצו לנו עצות טובות בעבודת השם. והדרך היחידה היא כשאדם לומד תורה, יש לו סייעתא דשמיא, ומכוונים אותו לדרך הנכונה. כמו שהבאתי פה את הגמרא בחגיגה ג' עמוד ב', שהגמרא אומרת שמה, שמה פרה זו, מה דורבן זה מכוון את הפרה לתלמיה, אף דברי תורה מכוונים את לומדיהם מדרכי מיטה לדרכי חיים. אז כבר הזכרתי שהפרה היו שמים לה מחרשה והיא הייתה חורשת ישר, והמחזיק את המחרשה מאחריה היה לו מקל של מטטה עם מסמר, וכל פעם שהפרה רצה לחתוך ימינה או רצה לחתוך שמאלה והיא הייתה הורסת לו את היושר של הערוגה, הוא היה עושה לה ככה עם הדורבן, זה נקרא, ואז היא הייתה מכוונת, מיישרת את עצמה לדרך הישר. הוא הדין דברי תורה נמשלו לדורבן. מה דורבן זה? מכוון את הפרה לתלמיה, אף דברי תורה מכוונים את לומדיהם מדרכי מיטה לתרכי חיים. אל, פן, שמר, יזהר, אל תעשה, כן תעשה. כדי ללמד אותך עצות טובות, התורה מתקנת אותך בעצות טובות, כמו שלמדנו בגמרא בסוטה, בדף כ"א, על הפסוק, בהתהלכך תנחה אותך ובשוכבך תשמור עליך ובהקיצות היית שיחך. ללמוד תורה זה שכר שהוא מתפרס לכמה stages, לכמה שלבים בחיים. אתה לומד תורה אתה מרוויח בעולם הזה, אתה לומד תורה אתה מרוויח בקבר, אתה לומד תורה אתה מרוויח בעולם הבא. זה מה שחזל אומרים, זה לא רק הרווחת עכשיו את הכסף שלך ושכחנו, זה עם חלק כאן, עם דיווידנטים לפנסיה ועם דיווידנטים לאחרי הפנסיה. ולכן אתה רואה מכאן כמה התורה היא פרוסה וכמה אנפין, וכדאי מאוד להתעסק בה. אני לא סלזמן של התורה, התורה היא הרבה יותר טובה מאשר אני סלזמן, אבל אני אומר לכם שזה כדאי, זה השקעה שהיא כדאית לך, כי ייתן לך עצות טובות בעולם הזה, בלכתך תשמור עליך, ובקיצות היית שיחך, גם תחיית המתים, קוף י' א' מסכת כתובות הגמרא אומרת, שם כל מי שעוסק בתורה, תל תורה מחייהו. ולכן הלימוד התמידי, האינטנסיבי, עם השקעה, עם שקידה, לא לומד תורה עוצר לפלאפון, לומד תורה עוצר לדיבור, אלא לימוד שהוא באמת מתמשך, הוא זה שמוריד על הבן אדם את האורות, דיברתי על זה כבר, הוא זה שנותן לאדם כוח ודחף וסייעתא דשמיא לדעת איך עושים שמאל דוחה, איך עושים ימין מקרבת. אולי הדוגמה הכי קלאסית זה מה שהיה לנו עם תלמידי רבי עקיבא בדף סמך ב' עמוד ב' במסכת יממות, הגמרא אומרת שם, תנו רבנן 12,000 זוגים תלמידי חכמים, היו לו לעקיבא בן יוסף מגבת ועד אנטיפרס ולא נהגו כבוד זה בזה, עד שמתו כולם בפרק אחד מלאם של פסח בעצרת. וכולם מתו בפרק אחד. מה קרה? הם רק למדו, כנראה זה היה העניין. איך יכול להיות שתלמיד חכם שהוא לומד, הוא לא מכבד את החבר שלו? איך קרה? אסון כזה כבד. איך קרה? היה רק ימין מקרבת. הם רק למדו, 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 למדו. אז זה גידל. התורה זה כוח מגדל, זה גידל מה שנמצא בפנים, אבל שכחו את העבודה של שמאל דוחה, לעקור מידות רעות, לעקור תאוות, לעקור קנאה ושנאה ותחרות וצרות עין. ויש עבודה עם שתי ידיים. זה לא רק עבודה של לגדול, זה גם עבודה של לעקור. אנחנו כולנו, יש לנו רע בפנים. לא סתם פתחתי. עם הפסוק בפרשת נוח, יצר לב האדם רע מנעוריו. לכולנו יש רע בפנים, וכולנו מאוד עצלנים וכבדים מהטבע, מהטבע. ואוהבים את המנוחה, ואוהבים את האכילה, ואוהבים את השתייה, ובעילה. כל הדברים האלה צריך לעקור אותם. זה עבודה עם יד שמאל, וזה שמאל דוחה. והימין מקרבת, זה הלימוד תורה, זה הגדולה. יכול להיות מציאות שבן אדם לא יעשה שמאל דוחה, יהיה לו רק ימין מקרבת, הוא רק ילמד, רק ילמד, רק ילמד, ומה שקרה, ויצא העגל הזה, זה יגדל את המפלצת שבתוכו. אז הוא היה מפלצת קטנה, הוא נהיה מפלצת גדולה. כל הרעיון זה התורה שהיא כוח מגדל, לא היא כל צמא לכול המים, התורה נמשלה למים, פאפה כמה פי בית, י' ז', וגם בתענית בדף ז', ה' עמוד ב' בעבודה זרה, התורה נמשלה למים. אז כשאתה שם על האדמה מים, והיה במים, באדמה קוצים, גדל פה קוצים חרולים ודרדרים. אתה שם על האדמה מים, והיו פה גרעינים של פירות מתוקים, יגדל פה עץ שסק, עץ תפוח, דובדבן, אגס, שזיף, מה ששמת. לכן התורה לא מתקנת את הבן אדם, היא מגדלת מה שיש בפנים. המוסר זה מגדל את הבן אדם, כי המוסר עוקר את הרע,
והתורה היא השרשת הטוב, היא רק הכוח המגדל התורה. לכן צריך ללמוד גם עשיית הטוב, ולעשות טוב, ולעקור גם את הרע, וזה העבודה של שתי הידיים. אז מה למדנו מכאן? ששמאל דוחה ימין מקרבת, זה לא רק הנהגה עם הילדים, עם האישה, עם התלמידים, זה גם הנהגה שלך עם עצמך. יש גם הנהגה של שמאל דוחה ימין מקרבת, ואם הוא לא יעשה שמאל דוחה ורק ילמד תורה, הוא יהיה מפלצת. מלאה בתורה, ולכן חזל אומרים תלמיד חכם שאין לו דרך ארץ נבלה בשוק טובה ממנו. איזה הגדרה צורמת של רבותינו. נבלה בשוק טובה ממנו. וזה בדיוק מה שהיה עם ישו. מה היה עם ישו? אז התחלנו עם רבי יהושע בן פרחיה, עוד פעם, זה יהושע בן פרחיה ולא רבי, והוא היה תלמיד של ישו, הוא היה הרב של ישו. איך זה עבד? חז"ל מספרים שמה בדף מ"ז במסכת סוטה וגם במסכת סנהדרין בדף ק"ז עמוד ב', תנו רבנן לעולם יהיה האדם שמאל דוחה ימין מקרבת. לא כאלישה שדחפו גחזי. גחזי היה לו עיניים גדולות, הוא אחז בחזה של אותה שונמית, הגמרא אומרת בעוד יופיה, בדף י' מסכת ברכות, התנהג לא צנוע. חז"ל אומרים במסכת סנהדרין, בדף צדיק ארבעה, אין להם חלק לעולם הבא, כדאי לזכור את זה, א', ב', ג', ד'. א', אבשלום, ב', בלעם, ג', גחזי, ד', דואג האדומי. אלו ארבעה, לכאורה בלעם גוי, מה שייך להזכיר אותו פה בכלל. אז אם יש לגוי חלק בעולם הבא או לא, רק חסידי אומות, ואיזה חלק יש להם, ואיפה הם נמצאים, הערכתי הרבה בספר שלי מרכבות הגמול, ושם הכנסתי את כל הסוגיה, וזו סוגיה מרתקת, חולשת על שישה כרכים, זה לא סתם, זה סט שלקח לנו הרבה זמן להוציא אותו, דיברנו עליו, ושם הזכרתי מי נמצא בגן עדן, באיזה גן עדן, מה אוכלים, מה שותים, את מי אתה רואה, את מי אתה פוגש, באיזה יום, באיזה שעה, אם מעלים אותך לגן עדן, אם אתה יכול לצאת לגן עדן של אנשים אחרים, אם אתה יכול לבקר, אם אתה מקובע שם, מה עושים שם כל היום, כל הסוגיות שמה, ושמה הזכרתי בדיוק את חסידי אומות העולם, באיזה מדור הם נמצאים, מה הם עושים, איזה תענוגים יש להם, הכל מובא שמה, זה שישה כרכים, אני אומר לכם, מי שלומד את זה משתנה upside down, וזה ישנה את עבודת השם שלו. אני סתם נותן טיפ, לא בגלל שאני כתבתי את זה, אלא בגלל שאני, אולי בגלל שאני כתבתי את זה, אני יודע כמה זה יכול לשנות את הבן אדם, וכל מה שיגידו לי, זה יכול למנף אותך בעירת שמיים, זה יכול לרומם אותך בעבודת השם, זה יכול לשדרג אותך להיות עבד יותר טוב, אני בעשר אצבעות לוקח. ולכן לעניות דעתי, אחרי שהדברים פעלו עליי, אז אני יכול להגיד בפה מלא שהדברים האלה כן יכולים לעשות רושם, ולכן אני ממליץ בחום שכל אחד, יש ספרים בבית כנסת, כל אחד יקנה לעצמו את הסט, יישב ויעשה על זה סדר, כל יום חצי שעה הוא ירגיש בעצמו לבד איך הוא משתנה, איך העירת שמיים שלו משתנה, כי אנשים לא מבינים את גודל המשמעות של המילים שהם מוציאים, של המבטים שהם מסתכלים, של השמיעות שהם שומעים, של המחשבות הרעות שהם חושבים, לא מבינים את ההשלכות העצומות לטווח הקצר, וכל שכן לדווח הארוך, מה גורם המעשים, הדיבורים, הרצונות שלהם בעולם הזה ובעולמות העליונים ובשלבים המאוחרים יותר. אבל כשאתה קורא ספר כזה שבאמת הוא מסביר לך צעד אחרי צעד בשפה מאוד בהירה וברורה מה קורה ומה עתיד לקרות, והכל הבאתי מדברי רבותינו הראשונים והאחרונים ומדברי רבותינו המקובלים מהזוהר ומפרשיו, לא המצאתי שום דבר, הכל עם מקורות, אתם יודעים שגם השיעורים שלי זה עם מקורות, כדי שהתלמיד יוכל ללכת ולבדוק ולבחון את הדברים בעין בוחנת ולראות את הדברים בעצמו ושיפעלו בו ויעשו בו רושם. אז שם דיברתי על מה זה בלעם, איך יכול להיות בלעם, מה? ארבעה אדיוטות אין להם חלק כל העולם הבא, בית בלעם. אבל בלעם הוא גוי, גם גוי יש לו חלק, איזה חלק, איפה הוא נמצא? הוא לא נמצא בגן עדן, הוא נמצא בגיהנם, ששם במדור השביעי בגיהנם יש חדר לגויים ששמרו שבע מצוות בני נוח. זה לא בגן עדן, גן עדן, המדור הכי תחתון, זה נקרא היכל לבנת הספיר, ושם הם נמצאים גרי צדק, אבל הם גרי צדק, לא יכול להיות שבגן עדן יהיה גוי, אין דבר כזה שבגן עדן יהיה גוי, אבל כן יהיה גר צדק, אבל גוי, גם אם הוא שמר שבע מצוות בני נוח שמובא בגמרא בסנהדרין בדף נון וב, יש להם א', ב', ג', ד', גם כן, א', עבר מן החי, ב', ברכת השם, הכוונה כללה, ג', גזל, ד', דיינים, ושלושה עבירות הכי חמורות, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, שמוכח בגמרא במסכת פסחים, בדף חפי, שולחן ערוך יורד העקוף, נון ז', של העבירות הכי חמורות, גם הם הגויים מצווים בהם. כשגוי קיים את שבע המצוות האלה, יש לו איזה הנאה. איפה הנאה?
הוא לא מקבל חושות עם ריזלות ודרגילה ובקלאווה, אבל הוא יקבל את העוגיות חנק שלו, הוא יקבל אותם, אני יודע, או עוגות הבית, יקבל אותם, שמה יש להם חדר משלהם, טרקלין, שנמצאים בגינם, טרקלין שהוא חסין אש, והם נמצאים ויושבים שמה, הגויים ששמרו שבע מצוות בני נוח. אם הוא יתגייר, הוא עולה לגן עדן, ובגן עדן שלו, אבל הוא בגן עדן נמוך, שזה כמובן ההיכל הראשון, ומשם כותב הזוהר שיש לו חור באדמה, כמו חלון כזה, והוא יכול לראות את כל גיהינם ואת כל החברים שלו נשרפים ונצלים, והוא משבח את הקדוש ברוך הוא שהוא זכה להתגייר. אבל על כל פנים רבותיי, מה שלמדנו מכאן, ששמאל דוחה ימין מקרבת, זה לאו דווקא רק כלפי אחרים, זה גם כלפי אתה עצמך. הרי ראינו את התלמידים של רבי עקיבא, שרק למדו, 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 ולא קיימו את השמאל דוחה אצלהם, לדחות את התאוות, לדחות את ה, את ה, את ה, יש דבר מושג שנקרא דחיית תאוות. זאת אומרת, אני לא אמרתי אל תאכל, תאכל, אבל תחכה. לדוגמה, אדם עכשיו אוכל, והוא בלעת האוכל שלו, תעצור, תגיד מזמור לדוד. מזמור לדוד, אדוני רואי לו אכסר, בדעות דשי, ארביצני, זה מזמור הזה, זה מזמור של הפרנסה, של הארוחה, יגיד את זה. עכשיו, לא אמרתי עכשיו שיתחיל לזמר, וכל המיצים שלו פה עובדים, ויתחיל לזמר, מזמור לדוד, אדוני רואי לו אכסר, לא אמרתי כזה. אבל גם לא לבלוע את המילים, יגיד את זה, וגם יגיד, הרי אני זוכר את ירושלים שחרבה בבונותינו, והרי אני מצפה לבנה שבנה, תואר הקדוש ברוך הוא במהרה בימינו, ויהיה לחומת, לחומת אש סביב, לכבוד יהיה בתוכה. והיא נועם פעמיים, ואז יוכל. הרעבד כותב, יש כאן תחיית תאוות. זה נקרא תענית הרעבד. יש תענית הרעבד שתשאיר משהו קצת בצלחת. סיפרתי לכם את זה פעם, שביקשתי מאחד מהתלמידים שלי, הוא שאל אותי איך אתה מצליח ללמוד תורה ולזכור את התורה ושהיא תיכנס בך. וכבר אמרתי הרבה פעמים שהדבר שמכניס תורה בבן אדם זה רק יראת שמיים. תאמינו לי, ניסיתי את כל הסגולות בעולם. אמיתי, אמיתי, אני אומר לכם הכי אמיתי, יראת שמיים. והבאתי את הדוגמה עם הגננת, שהייתי ילד קטן ואני בטוח שעד היום עושים את זה. לוקחים, הגננת מביאה דבק ומביאה דף, ואתה מצייר על הדף ציור עם הדבק, הולך לארגז חול, שופך חול, שופך את החול, ומה שציירת אתה רואה. זה הכי קל. אותו דבר ככה התורה. הדף זה המוח שלך, החול זה התורה. תכניס אותו על, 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 על הדף, הוא לא נתפס. צריך מדיום, משהו מקשר, דבק. הדבק זה יראת שמיים. כשיהיה לך יראת שמיים, מה השם אומר עליי שאני מסתכל באינטרנט, דברים לא צנועים, מה השם אומר עליי שאני לא עבד השם, מה השם אומר עליי שאני אוכל יותר מדי, מדבר יותר מדי, מצחקק יותר מדי, מבזבז את הזמן, מדבר בבית כנסת, לא מתפלל בכוונה, מזלזל במצוות. מה, ביקורת עצמית בונה, לא רסת, בונה, עם עונש, וזה מהתסמינים היפים ביותר שאדם נמצא לעצמו אם הוא מעניש את עצמו. כיוון שאין, או נעשה דין למטה, לא נעשה בו דין למעלה. עם עונש וביקורת עצמית כאן, זה נקרא יראת שמיים. שאין רגע שאתה לא חושב על הבורא מה הוא אומר עליי עכשיו. זה יראת שמיים. ככל שיהיה לך יותר יראת שמיים, החול ידבק יותר על הדף. כי יש לך יותר דבק על הדף. זה מה מדביק את התורה לכאן. אתה רוצה לגדול בתורה? יראת שמיים. כל הזמן לחשוב על הקדוש ברוך הוא, לחשוב על העולם הבא, לחשוב כמה העולם הזה אבל. זה עבודה פנימית, זה עבודה פנימית לשנן, לתחון עוד הפעם. ורק כשבן אדם עושה את זה, אז הוא מצליח לצמוח, הוא מצליח לגדול. זה אחד מהעבודות העיקריות של האדם. אבל אני יודעתי, כשאדם יעשה את זה, באמת הוא צריך גם תפילה, כמובן, כדי שלזכור את התורה, אבל תחיית התאוות. היה פעם, סיפרתי את זה כבר פה, שהיה פעם איזה מישהו במיאמי, שאל אותי איך אתה זוכר, איך אתה גודל בתורה, אמרתי לו, אל תהנה כל כך מאוכל, לפחות את הבשר, אל תאכל 40 יום. אני לא אוכל בשר בכלל, אבל גם לא צ'יקן, אבל הוא היה מאוד אוכל בשר. יש אנשים שיש במיוחד עדות, לא משנה איזה עדות, שהם לא אוכלים בשר כאילו הם לא אכלו היום. כאילו הם לא אכלו היום. הם מרגישים שבלי בשר כאילו לא אכלנו. מה עשינו עכשיו? סתם נשנושים? בשר זה satisfaction. בשר נותן לך, בכל תאוות נפשך תאכל בשר. זה השמחה שלו. אם הוא לא אכל בשר, הוא לא רגוע. יש כאלה אנשים, עריות, צריכים לטרוף בשר.
הבשר עודנו בין שיניהם. אז אמרתי לו, 40 יום אל תאכל בשר, תתחיל עם דחיית תאוות, אתה לא מסוגל להתחיל עם עסק התורה כמו שצריך, או אתה לומד ושוכח, לומד ולא גודל, לומד ולא מצליח, תתחיל עם דחיית התאוות. תכף אני אחזור לסיפור הזה, כי פתאום עלה לי סיפור אחר, כשהייתי פה בירושלים, באחד הישיבות, אצל הישיבה, אצל הרב צבי יוסף בן פורת, אשרי האיש, אז כל יום שלישי היו נותנים לנו שניצל. עכשיו, זה היה שניצל מחזה עוף אמיתי, לא איזה שניצל זוגלו וכשתכנו את הקרבולת וכל מיני כאלה ועשו לך מזה שניצל. שניצל אמיתי, חזה עוף. אני אומר לכם, האנשים היו מחכים ליום הזה, זה היה פעמיים כי טוב. אז היו שמים את השניצלים באמצע וכל אחד מסביב לשולחן לוקח. אז אחד לידי קראו לו אברהם, אז הוא אכל את השניצל שלו, גמר, בא לקחת סכן, את השניצל השני. אמרתי לו, רבי אברהם, לא חבל על התורה שלך, אתה לא רוצה לגדול, קצת חיית את האבות. אומר לי, מה הבעיה? אמרתי לו, לא, אין שום בעיה, אבל הגמרא אומרת, דף עין עמוד א' מסכת גיטין, תני רבי חייה, סעודתך שענאתך מרובה ממנה, משוך ידך. דף קד מסכת כתובות בתוספות, תוספות כותבים, עד שמתפלל אדם תורה במאיו, ייכנסו, יתפלל שלא ייכנס מעדלים לתוך מאיו. למה אתה אוכל עוד שניצל? הוא אומר לי, הרב מאיר, את הבחורות לקחו, את הסמים לקחו, את המסיבות לקחו, את האוכל לא ייקחו. הלך, תעבד על השניצל הזה עוד הפעם, הלך לקח את זה. טוב, כל אחד במה שהוא רוצה. סיפרתי את זה גם כן, שפעם אחת הייתי בניו יורק, בקוני איילנד. אז למדתי שם בישיבה שנקראת חיים ברלין. אז הגעתי לשם לישיבה ולמדתי שם, וכל צהריים היה איזה אחד שקונה לעצמו מעורב ירושלמי עם צ'יפס ג'מפו, ג'מבו ג'יפס, עם טבעות בצל וכמובן דיאט קוק שלא נעלה במשקל, אז הוא קנה לעצמו דיאט קוק, והיה פותח את המאסטרד ואת הקטשופ ועושה שם שיקויים, והיה מתאבד על האוכל, אין לי מי לדבר. אז באתי אליו באחד הימים, אמרתי לו, דניאל, לא חבל על התורה שלך? הוא אומר לי, מה הבעיה? אמרתי לו, כתוב במשנה באבות, כך היא דרכה של תורה, פת במלך תאכל, מים במשורה תשתה על הארץ, תשענך יצר, תחיה, ואם אתה עושה כן, אשריך וטוב לך, אשריך העולם הזה וטוב לך בעולם הבא. אני לא רואה שזה פת במלך ומים במשורה. הוא אומר לי, תגיד לי, אתה רציני? אמרתי לו, בטח אני רציני. הוא אומר, לא כתוב מה שאתה אומר. אמרתי לו, תגיד, שמע, לא הבאתי לך תני רבי חייה מגיטין דפיין, ולא תוספות בכתובות קוף ד', הבאתי לך משנה באבות, מי לא מכיר את המשנה הזאת? הוא אומר לי, זה לא כתוב, והמשיך לאכול. אני הרגשתי רע שעברתי עליו דאורייתא, לא תחסום שור בדישו, אבל באמת זה כתוב. הלכתי, הבאתי לו את הסידור, פתחתי לו את הסידור. הנה בבקשה, משנה בפרק ו', משנה ד', כך היא דרכה של תורה, פת במלך תאכל, בא עם בצורה שתה. הוא אומר לי, אתה לא יודע ללמוד משניות. אמרתי לו, אני לא יודע ללמוד משניות, זה מה שכתוב פה. הוא אומר לי, ככה צריך לקרוא את זה, כך היא דרכה של תורה, פת במלך תאכל, השתגעת, מה עם במשורה תשתה? זה באב אמינה, ברור שלא כך היא דרכה של תורה. הגמרא אומרת סמך זין מסכת שבת מנמן חרבנן, מי זה מלך? זה הרבנים, תאכלו, תשתו, תטבחו ותסעדו, אין בעיה, לכתחילה. טוב, בכל מקרה, דיברנו על דחיית האבות. אז הגעתי פעם למיאמי, והיה שם איזה אחד, שאל אותי איך זוכרים, איך גודלים, איך מתעצמים, איך מנף את עצמך בתורה. אז אמרתי לו, לא, אל תאכל 40 יום בשר. הוא אומר לי, מה, אין גוזרים גזרה על הציבור שהציבור לא יכולים לעמוד בה. אמרתי לו, לא, נכון, דרך אגב, זה מופיע 4 פעמים בשעס, אין תת בבא קמא, סמך בבא בתרא, דף למד וו עבודה זרה, ג' עמוד א' למטה אוריות, אבל אתה לא ציבור וזה לא גזרה. אתה רצית טיפ, אז ללמוד תורה, אתה לא מצליח לגדול. אז אולי תתחיל עם הנהגות, כדי שההנהגות יהיו הכשר להכניס את התורה בך. אז הוא אומר לי, אני לא יכול לעמוד בזה 40 יום בלי לאכול בשר. אמרתי לו, אתה יודע מה? תאכל בשר כל יום, כמו שאתה רגיל, כאשר הייתה באמנה איתו. אבל את הביס האחרון תשאיר בצלחת. הוא אומר לי, מה? אמרתי לו, הביס האחרון של השניצל, סטייק, טיבון, לא יודע מה אתה אוכל, תשאיר בצלחת. הוא אומר לי, זה יותר קשה מלא לאכול בכלל. אמרתי לו, אז מה אתה רוצה? אתה רוצה, תעשה דחיית התאוות. יש דבר שנקרא דחיית תאוות. אתה רואה בחורה, 20 בחורות אתה רואה ברחוב, כל אחת זה איסור דאורייתא. אתה לא יכול עם 20, אחת תוריד את הראש. אחת תוריד את הראש, לפחות יהיה לך דחיית תאוות. זה נקרא ככה מתחילים. אתה מעשן 20 סיגריות, תוריד, תוריד, לפחות תהיה לך ירידה. זה נקרא דחיית התאוות.
אז הוא אומר לי, אני לא מבטיח כלום. אחרי יומיים הוא בא אליי, רבנו, אתה תהיה גאה בי. אמרתי לו, מה קרה, ארז? מה עשית? הוא אומר, לקחתי את הילדים שלי לפיטה פלס. אמרתי לו, מה? הלכת למיאמי ביץ'? שם אשת פוטיפר מחפשת קורבנות ברחובות. לאיך הגעת לשם? זה אסור להיכנס לשם, מדאורייתא. אמר לי, לקחתי את הילדים שלי לפיצה פס, שאל אותי, הערבי שם חומוס טיפ סלט? אמרתי לו, כן, כן, תשים סלט, תשים חומוס, תרוץ על כל המגרש, אל תתבייש. אמר לי, אתה רוצה חריף, אני אשים לך קצת חריף. כן, תשים חריף. עכשיו, זה כמו במנקיז, לא רואה, לא שומע, לא מדבר, זה התביית, חריף. אתה רואה, התביית, אתה רואה בן אדם, אין לי מי לדבר. ראיתם פעם אנשים כאלה שמבקשים שישימו להם חריף, או ישימו להם, הוא כולו ככה. כן, תשים את זה גם, תשים טעו. הוא גמור, גמור, אין לי מי לדבר. אין, הוא עכשיו גמור, הוא במדיה אחרת. טוב, גמר את זה, בא להשים, לקח מצקת חינה, מצקת אמבה, כי אם לא, לא יצא ידי חובה, ועשה שרדר. גמר את זה, נשאר לו הביס האחרון. הוא אומר לי, הרב, פתאום אני רואה אותך. אמרתי לו, שמה ישראל, אני לא מסתובב במקומות האלה. אמרתי לו, ארז, זה הזיות לפני הכדורים שלך או אחרי הכדורים שלך? אני לא, לא, לא הייתי שם. הוא אומר לי, אתה מסתכל על זה ועליי ועליי ועל זה ועל זה ועליי ועל זה. ואתה אומר לי, אל תאכל, אל תאכל. אמרתי לך, הרב, אתה יודע מה זה הביס האחרון? שם התנקזו כל מעיינות תאום רבה של הלימונים והחריף והחצילים. אמרתי לו, נו, ומה עשית? הוא אומר, אתה יודע מה, הרב? בשביל שאני אזכה לגדול בתורה, לא אכלתי. אמרתי לו, אה, תחיית תאוות. איך הרגשת? הוא אומר, הייתי כל כך מבסוט על עצמי, הלכתי, הזמנתי לי עוד מנה. אז כמובן שזה למילתא דבדיחותא, אבל כמובן שיש מה לדבר בעניין הזה של תחיית תאוות. שמאל דוחה, ימין מקרבת, אולי זה שיעור בפני עצמו. בכל העניינים, בא לך לקום מהספר, עוד 5 דקות, תחיית תאוות, שב. בא לך לצאת מהתפילה, אחרי עלינו לשבח, באהבה, אם זה אחרי עלינו לשבח, באמת מצבך עוד טוב. אבל אתה רוצה אחרי לשבח? תשאר עוד 5 דקות, תחכה. בא לך לצאת ראשון, תחכה, תן לאחרים לצאת לפניך. אתה יוצר מנגנון באישיות שלך, שאתה יודע לדחות את התאוות, ומה שיקרה אחר כך תבוא בחורה, יהיה יותר קל לך להוריד את הראש. למה? כי שברת את עצמך כבר בבית כנסת לא לצאת ראשון. כי שברת את עצמך בבית כנסת לא להוריד את התפילין כשאתה קורא פתאום הכתורת, אלא אתה מחכה אחרי עלינו לשבח. כשאתה יוצר בתוכך מנגנון של שבירה, יהיה לך אחר כך הרבה יותר קל לשבור את עצמך בעבירות ממש. אז אתה עושה מנגנון של שבירה בתחיית התאוות, בדברים שאין בהם איסור, אחרי זה יהיה לך הרבה יותר קל לשבור את עצמך בדברים שיש בהם איסור, כי כבר למדת לא להעניק ליצר מיד מה שהוא רוצה. ואחרי זה בכלל מה שהוא רוצה. ככה זה עובד, זה מנגנון באישיות של הבן אדם, ואדם זה חיה של הרגלים. על כל פנים, תנו רבנן לעולם תהיה שמאל דוחה וממין מקרבת, לא כאלישה שדחפו לגחזי בשתי ידיים, ולא כיהושע בן פרחיה שדחפו לאחד מתלמידיו בשתי ידיים. הגמרא שואלת, מה היה יהושע בן פרחיה, איך הוא דחף את אותו תלמיד, וזה כמובן ישו, רק השמיטו את השם שלו מחמת אימת הצנזורה. כי כאב הקקתי ליניים מלכה רבנן. עכשיו, מה היה שם? בתקופת היוונים זה היה, אלכסנדר מוקדון מת בגיל 32. אני מדבר איתכם על 332 לפני הספירה. בסדר? 332 לפני הספירה. בית המקדש קיים, עולי בבל עלו, הקימו את הבית, והקימו את בית המקדש, ושמעון הצדיק שימש כבר בכהונה גדולה, דיברנו עליו כבר, אני לא רוצה לחזור על זה, ואלכסנדר מוקדון הורעל בגיל 32, אחרי שהוא היה כובש גדול מהעיר מקדוניה שביוון, ירש את אביו הגדול, המלך פיליפ, או פיליפוס, לא משנה, הוא ירש את הכיסא, יצא למרחבים עצומים, אלכסנדר היה כובש עצום, לא בגלל שהוא רצה לכבוש, אלא בגלל שהוא רצה לחנך את העולם בדרך הלניסטית עליה הוא גדל. הוא הבין שהחוכמה היא דבר עצום, אז הגוף האדם, הם מאוד רוממו את הגוף האדם, הקים מתקני ספורט, הקים בתי חינוך, כולם כדי לחנך את כולם בשיטה הלניסטית יוונית מובהקת שעליה הוא חונך על ידי גדול רבותיו, שכמובן זה אריסטו. ותלמיד אריסטו, זה אריסטו,
אריסטו כמובן תלמיד סוקרטס, והחוכמה העצומה שהוא רכש אליה, הוא רצה לכבוש את כל המדינות ואת כל העולם, כדי לחנך את כולם ולהרים את העולם לעולם טוב יותר בעיניו, לעולם מוצלח יותר, מחונך יותר, מתורבת יותר, לא כמו השבטים הברברים הפראיים שהוא ראה, אלא זה הייתה מטרתו ומגמתו בכבישות העצומות שהלך וכבש אלכסנדר מוקדון. אחרי שאלכסנדר מוקדון הורעל בגיל 32, הוא היה מאוד צעיר במותו, התחילו מאבקי כוח פנימיים בין מצביעיו וגנרל, הגנרלים של אלכסנדר, מי ישלוט בכוח, הרי הוא לא השאיר, הוא מת בפתע פתאום, הוא לא השאיר אחריו יורש עצר, 20 שנה הלך הוויכוחים בין הארבע גנרלים שלו, ובסוף נחלקה כל ממלכת אלכסנדר לארבע חלקים. לא משנה עכשיו, אני לא אכנס אתכם לכל הפרטים. ארבע חלקים, ארץ ישראל נפלה בחלק של סליקוס היווני, שהוא כמובן היה אחד ממצביעיו של אלכסנדר מוקדון, הוא שלט בסוריה ולקח את ארץ ישראל. כל זה היה חבל שהיה שייך לו בהתחלה, זה היה של תלמי, של מצרים, עשו מלחמה, לקח את זה סליקוס, לא משנה. לקח סליקוס, כשהוא לקח את זה, הוא מת סליקוס הראשון, קם אחרי זה אנטיוכוס. אנטיוכוס הרביעי, או נקרא אנטיוכוס המפואר, היה אדם רשע, עריץ, תאב בצע, שלא בחל לרמות, לשקר. הוא בא לירושלים, הוא נכשל במלחמה עם אלכסנדריה של מצרים, והוא עלה לסוריה דרך ארץ ישראל, הוא ראה שהוא לא יכול להילחם בירושלים בגלל הביצורים העצומים של העיר שהייתה מאוד מבוצרת וחזקה, והוא קרא אליה לשלום, נופף דגל לבן, והאמינו לו, פתחו את השערים של ירושלים, ובאותו יום רצח 3,000 איש, וחטף את מנורת המזהב של בית המקדש, חטף את הכלים, רצח, לקח שבויים לסוריה ביחד איתו, בקיצור אדם נבל, שפע למדרגה. ואנטיוכוס הזה גזר עליהם גזרות, כי הוא רצה שכולם יהיו הלניסטים כמותו. יש איזה משהו בדת ההלניסטית שמאוד רוצה לדבק אחרים ולהפוך את כולם להלניסטים. מיסיונרית, בקיצור. זה דת מאוד מיסיונרית. היום ההלניסטים כמעט נכחדו, אין את זה כבר יותר. כמה דת יותר גרועה זה הנוצרות, שעל המיסיון של הנוצרות אולי גם כן צריך לדבר ולהזהיר מפני הדברים, אבל אין לי זמן עכשיו להתעסק איתם. אני כל כך עסוק בהרבה דברים, אבל יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא ייתן פניו בהם ויחלה אותם מן הארץ. אבל המיסיון הוא מאוד, המיסיונרים הם מאוד פעילים ודומיננטיים. עכשיו, מה היה? אנטיוכוס רצה שכולם יהיו הלניסטים, אז הוא אמר להם, כתבו על קרן אשר שאין לכם חלק באלוקי ישראל. אם אתם לא תקשיבו לי, כל קלה תיבעל להגמון תחילה. אני לא מסכים לכם ללמוד תורה, אני לא מסכים לכם לשמור שבת, אני לא מסכים לכם, כולכם תהיו כמוני. הוא הכריח אותם להקריב חזירים על גבי המזבח בבית המקדש, אנטיוכוס. הוא הכריח אותם להמיר את הדת שלהם, הוא אסר להם על תלמוד תורה. היה רשע גדול. קבוצת כהנים בעיר מודיעין לא יכלה לסבול יותר את המציאות הזאת. חלס, אינף, איץ אינף, ערב רב שכמור. נמאס מהשמאלני הזה, לא יכלו יותר לסבול אותו. אז קם אחד, מתתיהו, חשמונאי, שבא אליו מתייבן יהודי ביחד עם גוי, ואמרו לו, עכשיו תורך להקריב חזירים. אמר, אני אקריב חזירים על גבי המזבח? חכו לי רגע פה. עמד המתייבן היהודי, ויחד איתו השליח הגוי. הוציא מתתיהו את החרב שלו, כן יעבדו כל אויביך השם, תח, תח, רצח את שתיהם, והתקומם, והקים תנועה פעילה של חשמונאים, שקמו נגד הכובש היווני, שהוא אנטיוכוס, ורצו לסלק אותו. מה שקרה, תחיש מהרה, כל מיני צעירים מאוד אוהבים מהפכות. בדרך כלל הסקנים אוהבים עולם רגיל, אין להם כוח למהפכות. צעירים מאוד דינמיים, אוהבים מהפכות, מהתנועה הקטנה נהיה חצי צבא, והם לא היו מלומדי מלחמה, איש חרבו על יריחו, לא מבינים בטקטיקות מלחמתיות, אבל השם היה ביחד איתם. לקחו את זה, חמישה בנים של יוחנן כהן גדול, חשמונאי בן מתתיהו, לקחו את זה והתחילו לסלק את היוונים מכל מיני שטחים בארץ ישראל. לאט לאט סילקו אותם מבית המקדש, משטח הבשן, מכל מיני שטחים בארץ ישראל, ועלו החשמונאים לכס המלוכה.
הרמב"ן כותב בפרשת ויחי שהם עשו אבון החשמולאים. מה פתאום אתם לוקחים את כוס המלוכה? המלוכה שייכת לדוד, לא אסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו עד כי אבוא שלו ולא יקעת עמים. מה פתאום החשמונאים לקחו להיות מלכים? אבל הם לקחו להיות מלכים. והם החליטו להיות המלכים של ארץ ישראל. אני מקצר, long story short, כן? כי אין לי זמן לעבור איתכם את כל ההיסטוריה. אבל בשושלת המלכים החשמונאית עמדה שלומית המלכה. שלומית המלכה, או כמו שהיא מכונה בספרים שלום ציון המלכה, הייתה נשואה לינאי המלך. ינאי היה אדם שפל ונבל, ששנת הדתיים, רדף את הסנהדרין, הרג את כולם, קיבל לשון הרע מאלעזר בן פוירה בקידושין דף סמכבב. היה אדם רשע. שלומית לעומת זאת, אשתו הייתה צדקת גמורה. הייתה אחות של שמעון בן שטח. עכשיו, שמעון בן שטח, אלכסנדר החליט שהוא רוצה לרצוח את כל היהודים, כל החכמים. מה עשתה שלומית? רצתה לשמור על אח שלה, אז היא הכביעה אותו. מה עשה יהושע בן פרחיה, שהוא היה ביחד עם שמעון בן שטח? מה הוא עשה יהושע בן פרחיה? אמר, זאת היא דאגה לאח שלה והכביעה אותו, ועכשיו ינאי המלך בעלה ירדוף אותי וירצה לרצוח אותי, אז על וערק לאלכסנדריה של מצרים. ברח עם התלמידים שלו, קבוצת תלמידים, למצרים. מותר לתלמידים לצאת מארץ ישראל כדי ללמוד תורה מרבם? כן, צדק, צדק, תרדוף, אחר רבי מתיה בן חרש לרומא. מותר לצאת מארץ ישראל אם הרב שלך יצא מארץ ישראל, כך מוכרח מהגמרא, סנהדרין דף למד בית עמוד בית, וגם תפתחו עבודה זרה בדף י' ג', מותר, ובתוספות שם, שמותר לצאת מארץ ישראל. בין תלמידיו של רבי יהושע בן פרחיה, עוד הפעם, יהושע בן פרחיה, בין מהתלמידים שלו היה ישו, והוא ירד ביחד איתו לאלכסנדריה של מצרים, וכשעלה ממצרים, הוא העלה איתו ישו כוחות של טומאה, מצד החרטומים של מצרים, ועל ידי אותם כוחות טומאה, הוא עשה אותות ומופתים, הלך על המים, נתן לכולם לאכול מכיכר לחם אחד, לקהל של איזה 200 איש, נתן להם לשתות, בבא סאלי שהיה עושה ניסים כאלה, זה מצד הקדושה והטהרה, שהשכינה לא הייתה נותנת לו לגמור את ה... היה ברכה ושפע, אבל זה היה מצד הטומאה והקליפה. והגמרא מספרת שבדרך חזרה, מת ינאי, ושמעון בן שטח קרא ליהושע בן פרחיה, תחזור לארץ ישראל, אנחנו מחכים לך. ובדרך חזרה נכנסו לאכסניה, ובעלת האכסניה הגישה לרב ולתלמידים אוכל. אז הרב אמר, כמה נאה אכסניה זאת. הוא הסתכל על הבנייה, על כמה נאה אכסניה זאת. ישו תלמידו חשב שהוא מדבר על בעלת הבית. כמה נאה אכסניה זאת, בעלת הבית, כמה היא נאה. אמר לו, רשע, בכך אתה חושדני? אתה מסתכל עליה, הרי הוא אומר לו, כן, היא נאה, אבל עיניה תרוטות, יעני פוזלת. אמר לו, רשע, בכך אתה חושדני שהסתכלתי עליה? מה אתה, זה מה שאתה חושד אותי? עמד ונידע אותו. אומרת הגמרא, כל יום ויום בא ישו לפני יהושע בן פרחיה וביקש ממנו, רבי תמחול לי, רבי תסלח לי, לא ידעתי, נמשכתי אחריך בדיבור, רציתי לשמח אותך. לא מחל לו, לא סלח לו. הגמרא מספרת עד שיום אחד, החליט הרב שהוא כן רוצה לקבל אותו, והרב היה עסוק באמצע קריאת שמע. ואמר, היום אני אקבל אותו, די, הוא למד את הלקח, עשיתי מספיק את עצמו לדוחה שלי. והוא למד, עשה את הקריאת שמע וקרא. והוא אמר לו, אתה מוכה לי או לא מוכה לי? והוא עשה לו ככה עם היד, והוא הבין שכאילו הוא עושה לו ככה. והוא עשה לו ככה. ככה, משהו כזה, נו. והוא הבין שהוא דוחה אותו, אומרת הגמרא, העמיד לבנה והשתחווה אליה, וכפר בעיקר. ומכאן יצא ישו, כופר בעיקר. מכאן לומדת הגמרא, שיהושע בן פרחיה עשה יותר מדי שמאל דוחה עם התלמיד הזה. כי הוא הביא מכשול עצום לכל העולם כולו, שיאמינו באלוה אחר מבלעדי השם. תראה מה קרה, משמאל דוחה יותר מדי. הרב ברצלוני על ספר יצירה כותב שבלטינית יש לך 23 אותיות. 10 מפה, 10 מפה, ובאמצע יש לך N, M, L. זה מה שהוא כותב. ולמה הכניסו את המילים N, M, L? כנגד הנוצרים הראשונים שהאמינו שהאלוהים שלהם הוא הילד של האל.
ואין לו אימא, באמת יש לו אימא, מריה, כאילו, שהייתה פרוצה וזנתה תחת בעלה, אבל למה זה אין אם אל? לומר לך אין לאל, אין לאל אם. זה מה שהם רצו לסבור, שכאילו לאלוהים שלהם אין אימא. כל מיני שטויות כאלה. אבל על כל פנים, מה שאנחנו כן למדנו מכל הסוגיה הזאת, כמה צריך להיזהר בשמאל דוחה, והגמרא אומרת שמה שהוא הפך להיות אחד מהאנשים הרשעים בעולם, שגנבו את דעת הבריות. אני קצת לא הבנתי, לא רוצה להאריך יותר מדי, עשיתי שיעור שלם על ישו והנצרות, ומי שרוצה לשמוע את השיעור הזה הוא מאוד מרתק ומעניין. מה? מת כיהודי, אבל הוא גם נידון שם בכף הקלע. גמרא אומרת האמת שממש משהו הוא נידון בגיהינם. ממש משהו של הגמרא בדף נונבב בגיטין, והערכתי בזה, איך זה יכול להיות שרשע כמו הוא יהיה בגיהינם, הוא צריך להיות בכף הקלע, ופלפלתי שם, אפשר לראות את זה במרכבות פרעו, לא, מרכבות הגמון, מרכבה י"ב בגלגל א', שם אני מדבר על סוגיית כף הקלע, אפשר לראות את הדברים שם בפנים. על כל פנים רבותיי, קצת היה לי קשה על התזמון שחזל שמו אותו כתלמיד יהושע בן פרחיה. מסכת קלה רבתי, פרק ב' הלכה ב', יש שם סיפור יפה, והסיפור הולך ככה. מעשה ברבי עקיבא ורבי יהושע ורבי אלעזר שהיו יושבים בשלישייה, עברו לפניהם שתי תלמידים, עבר אחד התלמידים ורצה להתגרות ברבנים, הוריד את הכיפה מהראש שלו ועשה להם יעני לא מפחד ממכם והנה תראו הורדתי כאן את הכיפה. אמר רבי יהושע זה ממזר, עמד רבי אליעזר אמר זה בן הנידה, בא רבי עקיבא אמר ממזר ובן הנידה. אמרו לו, עקיבא, עקיבא, לא היה לך להפריז על של חבריך. זה אומר מרזר, זה אומר בן הנידה. איך אתה אומר ממזר ובן הנידה? אמר להם, אני אלך יוכיח לכם. אומרת הגמרא שלח רבי עקיבא לאמו של אותו ממזר, מריה הקדושה. אצלהם, אצל הנוצרים, ככל שיותר תמה קוראים לזה קדוש, יותר קדוש. ככה זה. אפילו לדרך שמה שהפילו אותו קראו לה ויה דולורוזה, בנו 14 כנסיות, כל מקום שהוא נפל בעיר העתיקה בנו כנסייה. ככה זה, הכס הקדוש, אז מוח הקדוש, ככל שהוא יותר תמה קוראים לזה יותר קדוש. הפוך על הפוך, ככה זה, ככה הם עובדים. גם הפאפה שלהם, מה פתאום נמצא בלי אישה? הוא למעלה שאומרים שהוא בלו אישה, הפאפה זה ברסמי אומר בלי אישה. אחרי הפרגוד, איש ואישה, כי יהיה בהם עובי ידעוני. אלה עושים מה שהם רוצים, אבל ברסמי הוא אומר זה בלי אישה. בכל מקרה, אז מה ש... זה, מתי הוא נולד? 1 בינואר, כך 9 חודשים לפני, 1 באפריל יום השקר הבינלאומי. אז יש סיפרה סיפורים שמרוח הקודש, והעולם אכלו את זה, תפסו את זה. ובעלה היה נגר בנצרת, יוסף, היה דל דעת וחסר דעת, אז אכל את הסיפור הזה שבאמת מרוח הקודש. הגמרא אומרת מפורש שהיא זנתה עם אחד שקראו לו פונדיטה, בקיצור תשמעו, מי שרוצה לראות את כל הסוגיה הזאת, כי סוגיה מאוד מרתקת, סיכם אותה יפה מאוד בשוט שלי, מרכבות הרגמן חלק ו, סימן A באור החיים, הבאתי שם גם נפקמין על ההלכה, איך הגעתי לזה, אבל כדאי לקרוא שם את כל הסוגיה. בכל מקרה, הלך רבי עקיבא לאמו של אותו ממזר, אמר לה, תגידי לי, הבן שלך, מה טיבו? אמרה לו, קדוש, קדוש. אמרה לה, איזה קדוש. איני, אינה, כזה קדוש. אמרה לו, לא, הוא קדוש, מרוח הקודש, הוא קדוש. אמר לה, מה? אני נשבע שאני לוקח אותך איתי לעולם הבא, אם תגלי לי את האמת מה טיבו. והגמרא אומרת שנשבע בפיו וביטל בליבו. לכן היא הביאה את כל הסוגיה הזאת שאפשר לבטל בלב. זה מה שהגמרא מביאה שם, רק צריך לדעת איך עושים את זה. אמרה לו, אז אגיד לך את האמת אם נשבעת שאתה לוקח אותי לעולם הבא? וואלה, זניתי, כן, כן, וואלה, כן. אמר לה, מה? אמרה, ביום של החופה בא הייתי נידה ובא עליי שושביני ויצא העגל הזה. ככה הגמרא מספרת. אמר רבי עקיבא, אתם רואים, אמרתי לכם, ממזר ובן הנידה הייתה כבר מאורסת. ממזר ובן, הייתה כבר נשואה, זה ביום של החופה שלה, אחרי שהתחתנה. ממזר ובן הנידה, אמרו, אשרי רבי עקיבא שמהשמיים גילו לו סודות עליונים. שהוא ידע לדעת גם דברים שלא רואים אותם אחרים. על כל פנים, רבותיי, רבי עקיבא באיזה דור היה? דור החורבן. הוא ראה את בית המקדש חרב, נכון? איזה ראיה? תביאו לי ראיה שהוא ראה את בית המקדש חרב. שואלים בית קודש, איזה גמרא? מכות, איזה דף? איזה דף זה?
כ"ד. אז אם זה ככה, אז רבי עקיבא ראה שהוא על יוצא מבית הקודש קודשים. אז אם רבי עקיבא ראה את החורבן, רגע, אבל אתה אומר שיהושע בן פרחיה זה היה הרב של אותו ממזר. אבל הוא חי הרבה דורות, 200 שנה לפני רבי עקיבא. יהושע בן פרחיה היה מתקופת הזוגות שחי לפני הלל 3 דורות, והלל חי 100 שנה לפני חורבן הבית, כך אומרת הגמרא בשבת דף תתוו. אז איך יכול להיות שרבי עקיבא שהיה בדור של החורבן, שזה 200 שנה אחרי, ראה את הממזר? אז יש כאן בעיה כרונולוגית בזמן. מבינים את הקושיה? קושיה! מי שרוצה לראות את הפתרון לקושיה הזאת, שוט מרכבת ארגמן, חלק A, סימן ו, תפתחו, הבאתי שם כמה תירוצים על הסוגיה הזאת. מכל מקום, מאז המשיח שקר ישו, קמו עוד כל מיני משיחים אחרים, מבר כוכבה, במרד ביתר, עד שבתאי צבי הרשע שעשה שמות ושבטים, ועד הרצל, שאפילו ראו אותו הציונים בתור משיח ומביא הבשורה. הרמב״ם כותב שכל הדחלילים המשיחיסטים האלה, כולם הם מחנה לגאולה אמיתית. בואו נקרא לכם את הלשון של הרמב״ם, תראו איזה יופי. הלכות מלכים, פרק י' א' על ח' ד', מילה מילה מלשון הנשר הגדול. אף יהושע הנוצרי שדימה שיהיה משיח ונהרג בבית דין, כבר נתנבא עליו דניאל ורבים פריצים וכו'. וכי יש מכשול גדול מזה, כל הנביאים דיברו שהמשיח גואל את ישראל, מושיע אותם, מקבץ נדחיהם, מחזק מצוותם, ואילו זה ישו גרם לאבד ישראל בחרב ולפזר שאריתם ולהשפילם ולהחליף התורה ולטעות רוב העולם לעבוד אלוה מבלעדי השם. אבל מחשבות בורא עולם אין כוח באדם להשיגם, כי לא דרכנו דרכה ולא מחשבותינו מחשבותיו. כל הדברים האלו של יהושע הנצרי, וזה הישמעאלי שעמד אחריו, זה לשון הרמב״ם, הוא מדבר על מוחמד. יהושע הנוצרי וזה הישמעאלי שעמד אחריו, אינן אלא ליישר דרך למלך המשיח ולתקן עולם במלכות שדי, ולעבוד אותו שכם אחד, שנאמר כי אז ההפוך אל העמים, שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם ולעובדו בשכם אחד. זה תראה שמתוך הרע אתה יכול להכיר בטוב, מתוך המתוק אתה יכול להבחין במר, מתוך הפוך, מתוך המר אתה מבחין במתוק, מתוך החושך אתה מבחין באור. הטעם שהקדוש ברוך הוא הביא כוח לישו הנוצרי ולמוחמד המוסלמי להטעות את כל העולם, זה שכשיבוא מלך המשיח, כל העובדי עבודה זרה ידעו ששקר נחלו אבותם, שהכל אבל וריק, אל לא יושיע. זאת אומרת, כדי לחדד את האמת, צריך לחדד לפני זה את השקר טוב, ואז האמת תהיה ניכרת. זה הטעם למה מוכרח שיהיה גוג ומגוג. אני שואל אתכם היום, אדם יושב, אוכל, שותה, טס לחוץ לארץ, חוזר, יש לו וילות, יש לו שדות, יש לו... הוא רוצה משיח? איזה משיח הוא רוצה? אני הייתי בשבת הזאת, שאלתי איזה אחד שכנזי, למה אתם לא אומרים ויקרב משיחה? הם לא אומרים בקדיש ויקרב משיחה. התגדל ויתגדל שמרבה בעלמה דברה כירותה וימליך מלכותה ויצמח פורקנה בחי יכון וביום יכון ובחי דיכול את ישראל. ואיפה ויקרב משיחה? אז אותו שכנזי אמר לי, אתם הספרדים מחכים למשיחה. אנחנו לא מחכים למשיחה, אנחנו טוב לנו, אבל אתם מחכים. כנראה רק על התשובה הזאת אנחנו מחכים למשיחה. על עצם התשובה הזאת שהוא אמר. אבל אתה רואה מכאן שבאמת, אני לא כבר מדבר על השדע הדתי, אני לא רוצה להיכנס לסוגיה כי יש לי ככה מה לדבר עליה, אבל בשביל מה להלעיב ולהלעות את הרוחות ולהלעיב אותם לסתם שנאה שגם ככה כולם שונאים את כולם והמצב בטטה בכל המדינה, יש לך מלחמות אחים על ימין ושמאל, אין מה להוציא עכשיו עוד שדים. מהבקבוק. אבל על כל פנים, למה צריך להיות מלחמת גוג ומגוג? שכשיהיה מצב קטסטרופלי, כאוס תנהגתי, שתראו את כל האידיאולוגיות נופלות ונשברות, ויהיה מלחמות וצער, אז כישח על האפר נפשנו דווקא לארץ בפנינו, כשהמצב יהיה הכי גרוע, אומר המדרש מות רבה, קומה עזרת עלינו עובדנו למען חסדיך. זאת אומרת, חייב שיהיה רע לפני שיהיה טוב, כי הטוב יהיה ניכר ומתחדד בזכות הרע שהיה לפני. אתם מבינים מה אני מנסה לומר? אז גם כאן, הרע שיש בעולם הוא צורך גבוה. הוא כדי לשרת את המטרה שכשיבוא הטוב, הנכון, הצודק, היקר, המואר, וינדה את החשוך, את האפל, את הקליפה, את הנידח, ידחה את זה, זה יהיה פי אלף יותר מקבל משמעות מאשר שלא היה רע. אני שמוע
אלה שזכו יקבלו את החידוד הזה, ואלה שלא זכו אז נשמתם תועבד. בכל מקרה רבותיי, אלו הדברים מעט על הסוגיה הזאת של מי זה היה רבי יהושע בן פרחיה. עוד הפעם, יהושע בן פרחיה, מי הוא היה? אדם גדול ויקר. הבאנו סתירה, הרי ראינו את ישו בתקופת רבי עקיבא, ו-200 שנה מפריד ביניהם. תירוצים לא הבאתי, הפניתי לשוט, או לשיעור שעשינו על ישו, ושם הבאתי כמה וכמה תירוצים. לא נוכל להיפטר לשלום בלי להזכיר קצת כמה דברים על המשנה, מה אני אעשה, לא הספקנו להתעסק במשנה כל כך הרבה, אבל קצת, עשה לך רב וקנה לך חבר, מה החשיבות הכל כך עצומה שיש ללמוד בחברותה, דף חף ג' במסכת תענית, הגמרא אומרת שמה חברותה או מיטותה, חרב אל עבדים ונועל וחרב על שונאים של תלמידי חכמים שעוסקים בתורה בד בבד, לא רק שלא מחכימים, אלא מתטפשים שנאמר אשר נועלנו ואשר חטאנו, אדם שלומד תורה לבד הוא נהיה טיפש, סמך ג' ברכות, דף י' מכות, דף זין תענית, כך אומרת הגמרא, וממילא אדם לא יחכים אם אין לו איזה מישהו שיחדד אותו, אפילו משה רבנו גם בגן עדן לומדים בחברותות, דרך אגב. הגמרא אומרת בדף י' א' עמוד ב' מכות, כשמשה רבנו התפלל על יהודה שיעלה לגן עדן, שמע אדוני כל יהודה ואל עמו תביאנו. מה זה אל עמו? אנשים משורש נשמתו, תכניס אותו לגן עדן. אבל שלא יהיה יושב שם ולא מבין, ידיו רב לא, ועזר מצרב תהיה. מי זה צרב? זה החברותה שלו, שהוא הצרה שלו. הוא אומר טהור, הוא אומר טמא, הוא אומר לכתחילה, הוא אומר בדיעבד, הוא אומר פסול, הוא אומר כשר. זה הצרה שלו, ועזר מצרב תהיה. אז למדנו מכאן שגם בגן עדן לומדים בחברותות, צריך למצוא הרבה חברותות טובות, כדי שיהיה לך חברותה שמה, למעלה בשמי מרומים, מישהו שיהיה כיף ללמוד איתו. אולי זה הטעם שרבי שמעון בר יוחאי לקח איתו את רבי אליעזר למערה. על מי הייתה גזרה שימות? רבי שמעון בר יוחאי, לא? דף לא מתגים למסכת שבת. שמעון שגינה יארג, אז למה הוא לוקח את הבן שלו איתו ביחד למערה? למה שהבן יסבול במערה? הגמרא אומרת שהוא היה 12 שנה, ואחרי זה עוד שנה, 13 שנה במערה, הגמרא במסכת שבת, דף למד ג' מסכת שבת, בירושלמי מסכת שביעי, דף חפה או עין ב', תלוי איזה דפוס אתם לומדים, בזוהר, זוהר חדש, דף עין ג', תיקוני הזוהר, תיקון א', דף א', וזוהר חדש, עין ג' עמוד ב'. בכל המקורות האלה, רבי שמעון לקח את רבי אלעזר ביחד איתו, שם המובא שהוא היה במערה. אלא, רבי שמעון אמר, או חברותה או מיטותה, מי ילמד ביחד איתי? והוא הבין שהבן שלו זה החברותה שלו, ואני החברותה של הבן שלי. אנחנו חייבים אחד את השני. הם היו שקולים, שתי הגדולים האלה היו עצומים, היה רבי אלעזר, הבן של רבי שמעון. הגמרא אומרת בסוכה באף ממאי, אמר רבי שמעון בר יוחאי, אם יש 1,000 צדיקים בדור, אני והבן שלי מתוך 1,000. אם יש 100, אני והבן שלי מתוך 100, ואם יש 2, זה אני והבן שלי. אתה מבין שהוא הבין שאני והבן שלי, אנחנו באותה מדרגה, לכן הוא לקח אותו ביחד איתו. זה הטעם למה התורה ניתנה בחודש סיוון. למה סיוון? סיוון מדבר לו תאומים. או חברותה או מיטותה. אתה לא תגדל בתורה אם לא יהיה לך חברותה. זה וקנה לך חבר. אני רוצה להביא לכם זוהר מתוק מדבש. זה לא המתוק מדבש, אבל הזוהר מתוק מדבש. זוהר תרומה קוף קף ח' עמוד ב', זה יסוד. וכשאני מביא יסודות בשיעורים שלי, זה אומר תתייקו לזיכרון, כי זה כלי עזר לחיים. כותב הזוהר, שאם אתה, תכף אני אקרא לכם את הלשון, אני אגיד לכם על פה מה הוא אומר, ואחרי זה נקרא את הלשון. אם תמצא אדם, שהאדם הזה ימשוך אותך להיות עבד השם, תקנה אותו בכסף שלם. הדאוד הכתיב, הוא קנה לך חבר. תשלם הרבה כסף למי שישדרג אותך בעבודת השם, כמו שדיברנו על הספרים מלפני זה. מה שנראה לך שזה טוב בשבילי, תאחוז בו ואל תרפה בו ותקנה אותו בכסף שלם. הדאוד הכתיב, הוא קנה לך חבר. אפילו בכסף, כותב הזוהר. בואו נקרא לכם את הלשון שלא תגידו שהמצאתי. ומנה ידינה דאקות שבריחו את ארי בה ושבי בה מדורי בה. ואיך נמצא איזה מישהו שבאמת רוח הקודש הורה עליו והקדוש ברוך הוא שמח בו ורוצה אותו? קד חמינה ראותי דאו ברנש. כשנמצא בן אדם, חמינה דרעותה, נראה את הרצון שלו, למרדף ולהשתד להבטרי דקוצ'ה בריחו, שכל מאווייו, תשוקותיו, כיסופיו, רצונותיו, חלומותיו, שאיפותיו, להידבק בהקדוש ברוך הוא, בליבי נפשו ורעותה, בליבו נפשו ורצונו, ודאי תמן ידעיניין, דשריה בשכינתה. ודאי יש בתוך הבן אדם הזה שכינה. כדין בעינן למקנילה וברנש בכסף שלים,
כדאי לנו לקנות את הקרבה אליו בכסף שלם. אם יעלה כסף, גם כסף נשלם כדי להידבק בו. כי לא באנו לעולם הזה אלא להידבק בבורא ברוך הוא. ואם הוא המדיה שלי, אם הוא הדרך שלי להידבק בבורא ברוך הוא, אני אחריו להתחבר בעדי ולמילף מיני. להתחבר ממנו וללמוד את אורחותיו. על דע אמרי קדמאי וקנה לך חבר. באגר שלים באו למקנלה בגין למזכה בשכינתה, כדי שנזכה גם אנחנו להידבק בשכינה על ידי העצות הטובות שהוא יסיל לנו ויתקן אותנו בעצות טובות. תראו כמה חשוב להיות קרוב לרב. ההולך בדרך יחידי, וזה לא סתם לפני זה הוא אמר עשה לך רב, כי הוא ידע שההולך בדרך יחידי הרי זה מתחייב בנפשו. אם לא יהיה רב, אם לא יהיה איזה דמות שכל המשפחה הולכת אחריה, אם לא יהיה איזה מישהו שינער אתכם מההרגלים ויקח אתכם וימנף אתכם להיות עבדי השם יותר טובים, אז מה באת לעולם? אתה חושב שאתה דתי, אתה חושב שאתה עבד השם, אתה לא תשים לב איך אתה, איך אמר הכוזרי לרבי יהודה, הדרך לגיהינם רצופה מלא כוונות טובות. זה עוד שאלה, ודיברתי על זה, והבאתי את המעיין גנים, מעיין ג' של הרמה מפנו, ותפתח שם מה שהוא אומר, שהטרוניה על רבי עקיבא, איך הוא לימד אותם. איך הוא לימד אותם? הוא היה צריך לסגור את הקצות החושן, היה צריך לסגור את הבבא בתרא, וללמד אותם דרך ארץ. ולכן כותב הרמה, סימן תף צדי ג' באור החיים, יום לג בעומר עושים שמחה קצת, כי פסקו תלמידי רבי עקיבא למות. שואל הפרי חדש, רבי חזקיהו דה סילבה, כי לא נשאר מי שימות. ומתרץ מה שמתרץ, אבל הרמה מפנו כותב שעל מי השמחה, על רבי עקיבא, שגם הוא היה צריך למות. איך הוא שנה לתלמידים כאלה? כל הלומד, מלמד, כל המלמד, תלמיד שאינו אגון, כאילו זורק אבן למרקוליס. אז גם על רבי עקיבא היה טרוניה. הבאת דן כל אדם לכף זכות, אין לי זמן, אני רוצה לגמור פה, אני רק אתן לכם עוד סיפור קצר על הבאת דן את כל האדם לכף זכות. רב משה פיינשטיין עליו השלום, היה אחד מהצדיקים הגדולים באמריקה, ויש לו שוט איגרות משה, ויש לו ספר על השס דיברות משה, ויום אחד הוא ישב לאכול סיריאלס בחדר אוכל, אוכלים אמריקאים, אוכלים דגנים בבוקר, זה בחיים אתה לא תמצא אצלנו פה בישיבות ישראליות, דגנים סיריאלס, אין את זה. והוא החזיק את הקוס, את הקרטון של החלב, הוא הסתכל על הקרטון של החלב והוא השאיר אותו למטה, ופתאום נהיה שמועות שהרב משה פיינשטיין לא סומך על החברת חלב הזאת, ונהיה רעש גדול, והדיבורים ודיבורים, ואתם יודעים איך זה במדיה, ולשון הרע כמו אש בשדה קוטלים, וכל המניות הלכו ונפלו. ובדקו את העניין עד שהם גילו שרב משה פיינשטיין ערער על הכשרות של החלב שלהם והוא לא רצה לשתות. אז באו לרב מוישה, אמרו לו, מה עשית? מה עשית? למה? מה אבון מצאת בנו? כי רחקת מעלינו, מה עשינו? אבל מה אני עשינו? מה אני עשיתי? מה עשיתי לך? למה אתה ככה? אל תהיה כזה, נו. אז רב משה פיינשטיין אומר, אני לא יודע על מה אתם מדברים. אומרים, ראו אותך ויש צילום שאתה מרים את החלב שלנו, מסתכל ומוריד. אז אמר להם רב משה פיינשטיין, הרמתי, הסתכלתי על החלב, אבל באתי לשים לי ולא היה כלום בתוך הקרטון. אז אני הורדתי אותו, אבל לא בגלל חלילה שיש לי איזה משהו. הדאוד הכתיב, ודן את כל האדם לכף זכות. תמיד תדון את חברך לכף זכות. רבותיי, נעמתם לי מאוד, ניקח פגרה של 3 שבועות, ומי שירצה את הספרים שלנו בחוץ, USB החדש עם למעלה מ-700 שיעורי תורה נמצא בחוץ. קדוש ברוך הוא יגזור לכם גזרות טובות, ישועות ונחמות. רבי חנניה בן עקשיא אומר